הכלי הקליפינג מסק מאפשר לעשות כל מיני חיבורים מעניינים בין שכבות. בוא נמחיש. הכנתי פה כמה דברים. יש לי פה לדוגמה את הלוגו הזה של הסטארבקס. צריכים לראות איך הוא נראה על רקע לבן. עכשיו, אני רוצה להעיף ממנו כמה חלקים שלא רלוונטיים כרגע לתרגיל שלי. אז אני צליף את כל הלבנים. אקח את המג'יק וונד, אסמן קונטיניוס, נבחר הכל, ואני אחץ על המסכה בשילוב המקש אלט, שיעשה מסכה הפוכה. אני אקח את המברשת, ונעיף גם את הטריידמרק שלהם, כשיהיה לי עבודה יותר נקייה. עכשיו, בואו נראה מה אפשר לעשות עם הקליפינג מסק. הבאתי פה את התמונה של הקוס של הקפה. לחיצה ימנית על השכבה של הקוס קפה כשמוקמת מעל הלוגו של הסטארבקס, תפתח תפריט, ובתפריט יש Create Creeply Mask. לחיצה על זה, תטמיע את התמונה בתוך הלוגו. בוא נפעיל את הרקע כדי שתראו. מה שיפה שאני יכול להמשיך להזיז ולמקם את התמונה הזאת עד שאני מרוצה מהתוצאה. להגדיל, להקטין אותה. כל חופשי וזה מאוד נוח לעבודה. אוקיי, ישרתי את זה באופן זריז. זו דוגמה אחת. דוגמה נוספת לשימוש בקליפי מסק זה אפשרות של להכניס adjustments layer שישפיעו על דבר מאוד ספציפי. אז לדוגמה, אם אני אפעיל לפה עכשיו adjustment layer של solid color, נגיד אדום, זה יעשה אדום על הכל. אבל אם אני אפעיל קליפי מסק, זה ישפיע רק על ההיררכיה הזאת, רק על התמונה של הקוס קפה שמוגבלת באזור של סטארבקס. שנגיד אני אחליף פה את הקליפי מסק לקולור, אז אתם יכולים לראות איך התוצאה נראית. אני אומר שכדאי לי לדגום את הירוק פה, לחיצה כפולה על הצבע פה, לדגום את הירוק, נחזיר את הקפה, נחזיר את הצבע, ככה באופן זריז זה קיבל את הצבע של הלוגו של הסטארבקס. זה דוגמה לשימוש בקליפי מסק. ובנוסף לזה שיש קליפי מסק, אני יכול להוסיף גם מסכות רגילות. דוגמה לתמונה הזאת של להוסיף מסכה. למחוק כפה שאני לא רוצה אותה. תחשבו על קליפי מסק, זה כמו סוג של מסכה נוספת, רק שבעצם כל מה שעושה היא מגבילה את עצמה לאזור של השכבה שתחתיה. אז אם אני אעשה פה שכבה ריקה, ואני אעבור פה ככה, יש לי פה תמונה מטושטשת, אני אביא שוב פעם את התמונה של הקוס קפה, ואני אפעיל קליפי מסק ביניהם, אגב קיצור דרך להחזיק אלט ולחוץ בין השורות, אז אתם יכולים לראות שזה מוגבל לציור הזה. אני אקטין אותו, זאת תהיה תוצאה. זה הציור, וזה מה שקורה. בדומה למסכה, כשזה הרבה יותר פתוח לעבודה, יכול להזיז, לעבוד עם זה. לדוגמה, אם אני רוצה ליצור את אותה תוצאה על ידי מסכה, אז נעשה ככה, אני אחזה קונטרול, נבחר את הציור שלי, את הצלמית פה, אני אעמוד על הקופי, ואני אצור מסכה. תוצאה זה, רק שכדי להגיע לאותה מניפולציה שאני יכול להזיז את התמונה ולא את המסכה, אני צריך לבטל פה את השרשרת, ואז לבחור את התמונה ואז להזיז אותה. ובקליפינג מסק אין את הדבר הזה, אין שרשרת, פשוט אפשר לעבוד. אז אפשר ככה, אפשר ככה, רק חשוב תמיד לזכור לנעול את זה חזרה, כי אם אני אזיז משהו אני אעביר מכל מקום בין מסמך למסמך, זה יכול להשתבש אם אין את המנעול. אז שימוש בקליפינג מסק פשוט יותר בטוח. בואו ניצור עוד קומפוזיציה. ניקח את הקוס קפה, אני אזרוק על זה את הלוגו, ונמקם אותו בצד ימין למטה. עכשיו אם אני רוצה להבהיר רק את הלוגו, אני יכול להוסיף adjustment layer, אבל כרגע adjustment layer ישפיע על כל הקומפוזיציה ולא רק על הלוגו. אז יצירה של קליפי מסק תגביל את adjustment layer אך ורק לגעת בלוגו. גם בדומה לכמו לעשות מסכה ל-adjustment layer, שזה הרבה יותר זריז, כי זה פשוט לחיצה. עכשיו alt ולחוץ ביניהם, וזהו. זה חוסך את ההתעסקות עם מסכה. הכנתי פה דוגמה להמחשה.
יש לי פה את הלוגו של ה-DJ, ויש לי פה את הכיתוב DJ Max. בואו נראה מה אפשר לעשות. אני אביא את שתי התמונות האלה, ונגיד שאת המסיבה אני רוצה שתהיה בתוך הלוגו. אז בואו נעשה דבר כזה, אני אגדיל אותה מאוד מאוד, שים אותה ברקע, ואני אעשה אותה שקופה בערך 20%, נראה לי טוב. שכפל אותה עוד פעם, ואני מקים אותה מעל הלוגו 100%. כעת אני ארחף בין שניהם, ארזיק אלט, אני אחץ על הלוגו, וזה יקביל את המיקום של התמונה לתוך המסגרת של הלוגו. אתם לראות איך זה נראה. אוקיי, ואת הסט הזה של ה-DJ אני רוצה למקם אותו בדיוק מעל הטקסט. אני אעשה אותו שקוף באופן זמני, לחיצה על 5 במקלדת. אוקיי, מקם אותו פה, ואלט וקליק, ונחזיר לו את השקיפות חזרה ל-100%. עכשיו נגיד ואני רוצה להבהיר את התמונות האלה שנמצאות בפנים, להוסיף להם עוד קצת עניין. אז כשנמצא מעל התמונה של המסיבה, יכול להוסיף brightness contrast, להוסיף קליפי מסק ולהבהיר, ולהוסיף קונטרסט או להחסיר קונטרסט, מה שנראה לי. אותו דבר אפשר לעשות ל-DJ. יש פה גם קיצור דרך של קליפי מסק שעוזר לי. ובוא נוסיף קצת אפקטים לטקסט עצמו וללוגו. אז לטקסט אפשר להוסיף Outer Glow, צבע לבן, ננסה למצוא את האיזון של זה, שזה לא יראה יותר מדי גרוע. אוקיי, ואם אני אהבתי את האפקט אני יכול להעתיק אותו, לחסן ממני copy layer style ולהדביק אותו ללוגו, paste layer style. עוד דוגמה לשימוש פשוט בקליפי מסק כדי להגביל תמונה למסגרת שלה. הכנתי פה עוד רעיון כיצד ניתן להשתמש בקליפי מסק. אנחנו ניקח את התמונה של המסגרת הזאתי, ואנחנו נטמיע בפנים את התמונה הזאתי, ואפילו נוסיף הצללה כדי שזה יהיה אמיתי. נתחיל עם התמונה הזאת. אז קודם כל ניקח את הכלי הפרספקטיב קרופ טול, ואני אנסה להגיע לתוצאה כמה שיותר קרובה למה שאני צריך. אוקיי, השתמשתי בקונטרול פלוס וקונטרול מינוס כדי לנווט, ונעשה אוקיי. כעת יש לי הכנה של התמונה שעומדת לשבת בתוך המסגרת. כשהיא מלמטה קצת פספסתי, אז אני אתקן את זה עם הקרופ הרגיל. זה בסדר. נשמור את זה, נקרא לזה פריים. קובץ פוטושופ. לתוך הפריים הזה אני אזרוק את התמונה הזאת של טום בריידר. נגדיל. אוקיי, עכשיו אני רוצה להוסיף מסגרת שזה יראה כאילו זה מוצלל, שזה יושב בתוך התמונה. אז אני אעשה קליפי מסק בין זה לבין הרקע, ואת הרקע אני אבטל לו את הבקגראונד כדי שזה יהיה שכבה שהיא לא רקע בעצם, שהיא לא מוגדרת שהיא אינסופית. ולרקע אני אחץ דאבל קליק ואני אוסיף משהו שנקרא inner shadow. אני לראות מה זה עושה, זה מוסיף סוג של הצללה כזאת. אני כרגע הולך לאפס את כל המספרים פה, אז אני הולך לסטיילס, נבחר פה נן, ונתחיל עוד פעם מ-Inner Shadow, כשהוא נקי מכל ההגדרות האחרונות שהשתמשתי בהן. אז בואו ננסה להגיע לאיזשהו Shadow שיראה מספק. זה בערך נחמד. נעשה סייב ונצא. נפתח את התמונה של המסגרת, אני אביא את הפריים,
ננסה למקם אותו כך שהוא יישב כמה שיותר טוב. נעשה Ctrl T ובעזרת Distort אני אטפל בכל הנקודות האלה. ובזכות ההצללה העדינה הזאת שיש בפינות זה נראה יותר ריאליסטי, ואת ההצללה הזאת ניתן להשיג רק בגלל שהשתמשתי בקליפינג מאסק פה על הפריים שהתמונה הזאת נכנסת לתוכו. דוגמה, אם אני מלא את הפריים הזה עכשיו בצבע לבן תוכלו לראות את ההצללה ואיך ההצללה משפיעה על התמונה.